תיזהרו מאיתנו סוג נוכלים אנחנו שמרמים ומסדרים את מי שרק אפשר כמעט היום קיצרתם מידינו אל תשמחו ודאי תיפלו בפח מחר מאז שהייתי ילד קטן הייתי נסיך מקסים וגדרן ביליתי שעות רבות מול המראה בכדי שתהיה לי הופעה נאה מאז שהיית ילד קטן היית נסיך מקסים וגדרן מודד תלבשות קושעות היממה ממש כמו שחקן על הבמה נפלא, נהדר, בהחלט. הבגדים אותי הולמים? הבגדים אותך הולמים, הם משלמים. הגזרה? הגזרה עושה אותך גבוה. הצבעים? הצבעים עושים אותך רזה. תודה רבה לך, מוניהו. זה כל מה שרציתי לשמוע, וזהו זה. אבל המלך, וזהו זה. טוב, אני חשבתי שתרצה לדעת שהגיע צוות החייטים מארגנטינה. כן, לורנצו החיית צירף אליו את אשתו, היא אופנאית מאוד בחירה. כדאי מאוד שיצעצב לך בגדים, כי יחד הם מעצבים בגדים שלא נראו אפילו... אפילו... במאדים. במאדים, כן, במאדים. 5,000? 4,000? איך 4,000? מה לעשות? העבודה הזאת צוחקת. מדברת ברצינות את צוחקת. אנחנו לא עושים שום דבר, אפילו לא מפעילים מכונות תפירה. נו, זה מה שהכי נורא. אתה יודע, לורנצו. לאון, תן לך, כשאף אחד לא בסביבה, את יכולה לקרוא לי בשמי האמיתי, לאון. אבל אי אפשר להמשיך עוד בשתיקה. ההמתנה הזו מעיקה. מחר, השכם בבוקר, יש לערוך שם בדיקה. Hey, the government.